אתם יודעים, מה שנעשה, נעשה החלפה, דני מ-AT&T יספר סיפור לקוח, ואחרי זה אלירן ידבר. שלום, בוקר טוב, אני דניאל אינסטון, ובמסגרת הרבע שעה שיש לי, אני אנסה ככה קצת לשתף אתכם בחוויה שלי כלקוח של גיטלאב. בעצם אני כבר כמעט 20 שנה בתחום של ה-Source Controls. מכיר הרבה Source Controls שונים, של מייקרוסופט, של IBM. רוב השנים התעסקתי עם ClearCase. ובאמת, בשש שנים האחרונות אני ב-AT&T, לפני זה עבדתי ב-IBM, בטכנומטיקס, בקונברס, בנוקיה סימנס. ובשש שנים האחרונות אני ב-AT&T. כשהגעתי ל-AT&T אז באמת הכלי המרכזי שם היה ClearCase. ובעצם באמת הגיע עם הזמן, ראינו דרישה שמגיעה מלמטה. מאנשים שרצו כלי קצת יותר מהיר, רצו ככה יותר טרנדי. והתחילו ככה לצוץ כמו פטריות אחרי הגשם, כל מיני קבוצות וצוותים שמרימים לעצמם כל מיני שרתים ככה פיראטיים, אחד מנסה סאב-ורז'ן, אחד מנסה להרים איזה גיט, כל אחד שהוא שמע משהו באינטרנט מנסה להרים לעצמו, וככה מהר מאוד הבנו שאנחנו צריכים לקחת שליטה על הדברים האלה ולהמציא איזשהו כלי מרכזי שתחת צוות ה-ALM שירכז את הדברים כדי שהדברים יהיו מסודרים ומגובים ובאמת בצורה מאוד אחראית. אז הכלי הראשון של גיט שניסינו זה למעשה היה גיטולייט. זה כלי ככה לייטווייט חינמי כזה שניסינו אותו, ובאמת ראינו שהוא נחמד, אבל באמת עם הזמן התעורר צורך ביותר פיצ'רים ולתמוך ביותר יוזרים. מדובר בחברה גדולה, במאות עובדים, מאות פרויקטים, אז אתה באמת צריך כלי שיהיה חזק וגם שתהיה חברה טובה מאחוריו. כי אתה בעצם בימים האלה, אם אנחנו מדברים על 2012, אז כאילו היה צריך לשכנע את ההנהלה שגיט זה משהו שמתאים לאנטרפרייז. ועד היום יש חברות כאלה שצריך לשכנע אותן בדבר הזה. אז בסדר, אז מה שהתחלתי איתו, אני עוד מהימים להתקין את גיטלאב, זה היה בחלקים, זה היה לפי הוראות ככה, בחלקים. היום ההתקנה היא הרבה יותר פשוטה וקלה, זה סוג של one click כזה ששואלים שאלות וזה מתאים. אצלנו, אני אשתף אתכם בסביבה שיש לנו, זה בסך הכל זה VM, זה Red Hat 6, שהוא מאוד פלקסיבילי במובן שאם צריך להגדיל את הממורי ואת ה-CPU, אז זה מה שעשינו. התחלנו בכמות מסוימת של קורים ושל ממורי, ועם הזמן ראינו שיש יותר ויותר יוזרים, יותר ויותר פרויקטים. אז הלכנו ל-IT ואמרנו, וואלה, תכפילו לנו את ה-CPU, תכפילו לנו את הממורי. ובאמת באתר של גיט, באתר של גיטלאב, יש טבלה כזאת שכתוב לכם מה הדרישות מערכת, וזה בסדרי גודל. זאת אומרת, אם אתם מכפילים את הממורי ואת ה-CPU, אתם יכולים במקום לתמוך ב-100 יוזרים, אתם יכולים לתמוך ב-1000 ו-10,000 יוזרים. וזה מה שראינו בפועל, שהשרת מאוד מאוד סטבילי ואמין. כמעט ולא נתקענו במצבים כמו דאונטיים. באמת, הפיצ'ר מאוד חזק בגיטלאב זה מוניטורינג. מוניטורינג זה מאפשר לכם
ויסות, ובאמת אתם יכולים מעקב אחרי יוזרים, יש לפעמים יוזר נודניק שתוקף את השרת בצורה חזקה עם בינריז, אתם יכולים לעקוב אחרי הדברים האלה ולעלות על זה מהר. מבחינת הוקים, אז אין תחליף לזה שהכלי יושב אצלכם, אתם, אין פה סכנה של דאונטיים ברשת, כמו שיש לכם בגיט-האב למשל, סקיוריטי, יש הרבה חברות שצריכות שהשרת יושב אצלהם בפיירוול שלהם, אז אין תחליף לזה שהשרת יושב אצלכם ואתם יכולים לשלוט בהוקים. אני כתבתי הוקים שבעצם אתם יכולים לשלוט בקומנטים, בפורמט של הקומנטים של היוזרים, אתם יכולים לשלוט בפייל סייז, אתם לא רוצים שאנשים ידחפו לשם כל מיני בינריז ודברים כאלה, אתם יכולים לשלוט בדברים האלה. קסטומיזציה פר פרויקט, וזהו, וזה באמת השרת מאוד יציב, ואיך אנחנו יודעים שהוא טוב? אנחנו רואים שאנשים כשיש להם את הבחירה, כשיש להם, ו-AT&T באמת זו חברה מאוד ענקית, כשיש שתי חברות גדולות שמתחרות אחת בשנייה, AT&T אין לה מגבלת תקציב, היא לא מתלבטת, היא פשוט קונה את שניהם. ובאמת יש בחברה גם GitHub וגם GitLab וגם Atlassian Bitbucket, ובאמת הבחירה המועדפת על ידי יוזרים כשהם צריכים לבוא ולבחור משהו זה GitLab שלנו, זה GitLab שיושב בדומיין שלנו. ומה הסימן לזה? הסימן לזה שיש לנו הסכם שירות איתם, לא ניכנס לפרטים, זה כבר עניין של מסע ומתן, כל חברה תעשה את ההסכם שלה, אבל אחת לשנה אנחנו ככה עוברים על רשימת היוזרים, מעיפים יוזרים או שעזבו את החברה או שיוזרים שלא פעילים, ככה מיישרים את המספרים, ואנחנו רואים איך בזמן מאוד קצר כמות היוזרים עולה, זאת אומרת באמת המספר חוזר להיות גבוה, זאת אומרת אנשים תמיד חוזרים לשרת הזה. משהו שמאוד, פיצ'ר שמאוד אנחנו אוהבים ומשתמשים בו זה העניין של התמיכה ב-LDAP. LDAP ובעצם זה תמיכה גם ב-LDAP וגם ביוזרים רגילים, שזה לא LDAP, והשילוב ביניהם. מצד אחד אתה צריך כן LDAP, להיות כפוף לפוליסיס של IT, מצד שני אתה רוצה להמציא יוזרים יוניקים שלך, שהפסוורד שלהם לא expired, שאתה יכול לאפשר כניסה מבחוץ, מחוץ לפיירוול, אז במקום שאנחנו נשתמש בשירותים של האמריקאים כל הזמן, הרבה פעמים יש יוזרים אמריקאים שנכנסים מבחוץ לפיירוול שלנו, יש לנו בפיירוול פורט 443 שפתוח ומאפשר כניסה בפרוטוקול HTTPS לגיטלאב, ובאמת אנחנו רואים שזה שימושי ואנחנו שולטים ברמת הפרמישנס של היוזרים האלה. זה דבר נוסף שהגיטלאב מאפשר, זה לא רק יוזר שהוא read-only או read-write, יש פה המון המון לבלים שונים של פרמישנס, אם זה guest, reporter, developer, master, זה משהו מאוד פלקסיבילי שיכול לתת לנו פה התאמה לכל צוות. דיברנו על merge request ו-issues, אז כל צוות בעצם מממש בדרך שלא את העניין הזה, יש אנשים שנועלים את הברנץ' מאסטר, ויכול להיות לך רק יוזר אחד שהוא מאסטר בצוות, שהוא זה שמותר לו לעשות accept ל-merge request, ויש קבוצות שמעדיפות שזה יהיה פתוח, וכל היוזרים יכולים לעשות accept ל-merge request. וכמובן לא כולם משתמשים בכל הפיצ'רים, אבל יש קבוצות שמעדיפות לפתח ישירות כבר על הברנץ' המרכזי, ככה הם מקבלים פידבק יותר מהיר, יותר אג'ילי בצורה הזאת. אוקיי, דברים נוספים שיש לנו, אז בעצם יש לנו ווב אינטרפייס מאוד חזק, כל העניין של עריכה מהווב, קומיטים,
באמת זה משהו חזק. הצלת סמכויות, הצלת סמכויות, יש פה הרשאות לפי קבוצות, לפי פרויקטים, זה משהו מאוד טוב. אנחנו התחלנו בגרסה 5X, עברנו ל-6X, אחר כך עשינו upgrade ל-7X. כל שלב כזה בעצם היינו צריכים סוג של שיתוף פעולה. למרות שאת רוב הדברים ברמה הטכנית אנחנו יודעים לעשות, בתכלס, מי שקצת חזק טכנית יכול להרים לעצמו יופי של שרת גיט, אבל עדיין, כשאתה בא לחברה, אתה רוצה שיהיה מאחוריך חברה חזקה וגדולה, שאתה יכול להגיד, זאת חברה שנותנת לי שירות, ובאמת, כל הרושם שלי מהאינטראקציה מול ההנהלה של גיטלאב, בנושא של מתן שירות וספורט, זה משהו יוצא מן הכלל. זאת אומרת, כל פעם שהייתי צריך משהו, לשאול שאלה, אז אותו בן אדם בהולנד או בסן פרנסיסקו, איפה שהוא יושב, הרספונסיביל, כאילו באמת התגובה הייתה מאוד מהירה, והוא היה קם ב-6 בבוקר בשביל לתת לי מענה. זאת אומרת, והרבה פעמים הם פנו אליי, לראיין אותי איך אני עובד, כי מאוד מאוד עניין אותם באמת צורת העבודה שלי, לקחת ללמוד מזה בשביל לפתח את הדברים שלהם. ובאמת אתם רואים כל 22 לחודש, כמו שעון, יוצא להם release notes עם גרסה חדשה של תיקוני באגים ופיצ'רים חדשים. זה משהו, באמת יש הרגשה כאילו אתם פה נכנסים למועדון. אתם התחלתם להיות משתמשים של גיטלאב, יש פורומים, אתם ממש יש. זה לא סתם שבסטאק אוברפלו רואים את הפעילות הזאת, כי באמת אתם כאילו חלק ממועדון. זה משהו שלא מרגישים בכלים אחרים. וזהו, הזכרתי כבר פלקסיביליות, אז... אם אנחנו משווים את זה למשל לגריט, אז גריט הוא מאוד סטריקט. גריט הוא יודע להתמודד יפה עם קומיט אחד, עם פוש אחד. ברגע שזה מתחיל להיות קצת יותר מזה, אז זה פחות מנגן. יש לנו גם משתמשים כאלה והם מתלוננים כל הזמן. פה גיטלאב באמת, אתם בסוף מחליטים באיזה צורה הקבוצות יעבדו. זהו, כן, יכול להגיד על קצת על המעבר מקליר קייס לכנן קליר קייס, מה עשה? כן, אז באמת, קליר קייס, קודם כל AT&T השקיע המון המון בקליר קייס. כאילו, אני חושב שזה אחת החברות, אם לא מספר אחד בארץ, מבחינת התשתיות שהשקיע כסף מבחינת שרתים, סולאריס, וזה שם ארונות שלמים של קליר קייס. הם עשו שם פרויקט מאוד רציני בקליר קייס מבחינת תשתיות, ואני בתור איש של קליר קייס, אין לי מילה רעה אחת להגיד על קליר קייס, זה אחלה כלי, ובאמת, אבל זה שני דברים שונים, זאת אומרת, זה דווקא חוזקה של חברה שיש לה כמה כלים. עכשיו, מבחינת, אם אתה שואל על מייגריישן, על מעבר מקליר קייס, אז יצא לי לעשות לא מעט מייגריישנס כאלה, גם בחברות שונות. מה שחשוב לשים פה לב זה על שיתוף פעולה. זה לשתף פעולה עם אנשי המפתח, שזה פרודקט ודיבלופמנט. זה חשוב מאוד לתאם את השעות, כדי שזה לא יעלה להם על גרסה מסוימת. ובאמת, הכי טוב זה להתחיל מהפרויקטים הקטנים. להתחיל מהפרויקטים הסדר גודל קטן בינוני. הרבה פעמים שווה להשאיר, אם יש אפשרות להשאיר לגאסי, להשאיר בקליר קייס, בכלי הישן, וגרסאות עתידיות חדשות, לקחת את הסנפשוט האחרון של הסורסים, ובצורה פשוטה לעשות להם אימפורט לגיטלאב, ליצור יוזרים, לתת, אפילו אפשר לתת איזה זמן ביניים כזה. לפעמים יש צורך לתפור סקריפטולוגיה
לפעמים יש קצת עבודה במקביל, איזו תקופת ביניים שאומרים, הפיתוח עדיין, חלק מהפיתוח ימשיך בקלירקייס, למשל אינפרה, כל מיני אינפרה למיניהם עדיין ממשיכים בקלירקייס. בואו ניקח את הלייטסט ונעשה איזשהו סקריפט שישתול את זה באיזשהו ברנץ' בגיטלאב, שאנשים יוכלו לקחת את זה אליהם אחר כך לעשות מרג' משם. אז כל מיני פתרונות מהסוג הזה שמתאימים. זהו, אז באמת להתחיל בקטנה, לא בבת אחת לעשות מהפכה בכל החברה, מהיום כולם עוברים ככה, זה לא יעבוד. צריך לתפוס את הקבוצות הקטנות, ככה לקבוע זמנים מוסכמים, זמנים מוסכמים, מעכשיו כולם עוברים. וזה פשוט עובד, והתחלנו עם אחד או שניים כאלה, ואתה רואה שקבוצה אחת רואה שהשנייה התחילה, היא גם רוצה. היא גם רוצה מהר להצטרף לפרויקט, ואני חושב שזה היה מאוד, מאוד מוצלח המעבר. אני חושב שזה הפתיע אותנו, הקלות והמהירות. אתה בא לחברה שהמון שנים עם קליר קייס, ואתה אומר, אתה קצת חושש משינויים, ואתה רואה שאת כל השנים הארוכות שהם עברו בקליר קייס, אפשר לקמת לעניין של מספר שבועות, מספר חודשים, שאני חושב ש90 ומשהו אחוז מהחברה פשוט עוברת לגיטלאב.